מה, ראית את המספר טלפון שפרסמנו בערוץ? כן, אתה יודע, יש לי שאלות, אני בחור סקרן, אני יהודי, אני מאמין באלוהים, אני בטוח לעצור, אני מאוד ליברל. אוקיי, איפה אתה, מקריית גת? אני לא מקריית גת, אני מקריית חיים. אוקיי, אז טוב, אז נדבר טלפונית, כן, כי אם היית מקריית גת היינו יכולים אפילו להיפגש. מקריית גת בטח, זה פי אלף יותר מלדבר בטלפון, אבל אם אתה לא מקריית גת אז אתה מוזמן, אפשר דרך הטלפון בינתיים. אתה יודע, אולי בהמשך אני מוכן לעשות מאמצים, תשכנע אותי קצת. בוא, לא, לא, אם אתה לא מקריית גת, אז עדיף ככה, עדיף... סבבה, איך שלא אחלה. אוקיי, מה רצית לדעת? יש לי שאלות, אני אחפש כזה תשובות ברורות חלקות שאני אבין. אוקיי. לגבי אלוהים, יש אלוהים? לא, אתה שואל אותי, אחרי שראית את הסרטונים, אתה עוד שואל את השאלה הזאת. אני חושב שאתה מאמין שיש. אבל אתה ראית את הסרטונים שפרסמנו או לא? כן, אתה האחרון, בערך חיים מאוד מהטבע. יש פלייליסט שנקרא משמעות בחיים, ראית אותו? משמעות בחיים? לא, לא ראיתי. אז בגלל זה אתה שואל. בוא, תעשה קצת שיעורי בית, תחסוך לנו שיחה בטלפון שתשאל רק שאלות שכבר לא ענינו עליהן. בוודאי שיש אלוהים, צריך לדעת להוכיח שיש אלוהים, אוקיי? אנחנו לא מדברים עכשיו על שתפעל מתוך אמונות, אנחנו לא מאמינים שיש אלוהים, אנחנו יודעים בוודאות מוחלטת שיש אלוהים, ואנחנו לא היינו עוסקים בשאלה הזאת אם זה לא היה משנה הלכה למעשה. אבל חשבתי שעכשיו ראית, חשבתי שכבר עשית שיעורי בית ו... בסדר, אם יהיה לך שאלות לאחר שתראה את הפלייליסט משמעות בחיים, אם עדיין נשאר לך שאלות, אז תרגיש חופשי, תרגיש חופשי בכיף.